שומע קולות העוסקות באירוויזיון, אני רוצה להבהיר כאן, כמו שהבהרתי לראשי התאגיד הציבורי, לממשלה ולי באופן אישי אין שום כוונה פוליטית סביב קיום האירוויזיון בישראל. אנחנו נפעל לפי הנחיות ה-IBU האירופי כפי שנקבעו וכלשונם. האירוויזיון יתקיים בישראל. מבחינתנו זה קודש קודשים. אני לא אתן לשום גורם לפגוע בתקנות ובדרך בה מתקיים אירוויזיון באירופה. כן, אחרי הסיפור קורע הלב של ביטול המשחק של ישראל נגד ארגנטינה, שאני הולכת להפקיע קצת את הזמן שלכם ובעיקר של שמעון בשביל להגיד, תשמעו, כל הסיפור עם המסי וזה, זה בגלל שגברים הם חתיכת עם באמת דפוק ועלוב נפש. אתם רוצים לראות את הכדורגל שלכם. כל מי שיעז לגעת בזכותכם לראות כדורגל ועוד את מסי, שכולכם סוגדים לו כמו שעם ישראל סגד לעגל הזהב, אתם תלכו לו על הראש מכל פרצות אפשרי. לא, אירית, אני רוצה להזכיר לה שמשחק שנבחרת ישראל משחקת בו הוא לאו דווקא כדורגל. אפשר לקרוא לזה גם בשמות אחרים. אבל את מסי אתם מעריצים, וגם את הכדורגל הישראלי, שהוא לא הכדורגל המשובח בעולם, אתם נורא אוהבים ורק דואגים שזה יגיע לכם בזמן ובלי דיליי, ואיפה רואים מונדיאל ואיפה זה ואיפה פה ואיפה שם. ואם הייתם יותר לוקחים בקזואליות ובקוליות אלגנטית, נשית, את עניין הכדורגל, אז כל התררם הזה היה נמנע. ליד, למדנו ממכם איך אתם מתייחסים לענייני אופנה וכל מיני דברים שאנחנו רואים אתכם. ואנחנו בשוק. את היופי, את ההרמוניה, את השלמות. הוא נראה כמו בריסטה בפלורנטין. בדיוק! אני רוצה להזיר שני דברים פה, אנחנו צריכים לעשות, לאחד פה היום כוחות, עזבו ימין שמאל, יש לנו פה היום שתי נשים, דעתניות, אנחנו בבעיה. מי שהבינה את גאונותו של מסי, זאת דווקא מירי רגב, שכל כך גוננה עליו, עזבו את כל מה שהיא אמרה, תשימו לב איך היא אמרה, זה לא מסי, זה שאימו על מסי המסכן, ומסי נאלץ, כזה יתרוג שלו, זה נוגע לב. שתהיה בצד סבבה, לא, תהיה... לא, די, את בצד שמירי רגב בסיפור הזה, סיריסלי, את בצד שמירי רגב... אני בוא נגיד ככה, אני מסתכלת על העולם ככה, לעתים, ברוב העולם אתה יכולה להיות באיזה צד שאני רוצה. פה במקרה הזה אני אומרת, מירי רגב, ג'יבריל רג'וב, תבחרי אחד, את חייבת! חייבת. ואז אני אגיד לך, ללא היסוס אני הולכת על מירי רגב. זה לא מפריע לך שהאישה היא שאלת גיטבג מהלכת? כל דבר, היא מקבילה אנושית לתנועה הזו. לא, תראי, מירי רגב... כל דבר שאפשר זה פשוט, היא מסבכת. אני אגיד לך, לא, אני אגיד לך מה העניין עם מירי רגב. מירי רגב היא כמו במבטות, היא סבבה בשוק הישראלי, לייצור אני חושבת קצת הארדקור. אז באמת בגבולות ה... אבל גם בשוק הישראלי עניין של מידה, כן? זה עניין של טעם. אי אפשר לאכול רק במבטות. תראה, זה עניין של טעם בשוק. כלומר, העניין הזה שהיה פה איומי טרור על הספורטאים מארגנטינה, אני אומר, העיתונאי והתקשורת הישראלית כל כך שמחו. יריב, ראית בפיד מה קרה? לא, את זה רק כבר. אני רוצה דווקא להגיד משהו. אנשים שמחו לעד בגלל שזאת מירי רגב. כן, והעניין הזה הייתה שמחה לעד. על זה שהנבחרת לא הגיעה אין שמחה. על זה שמירי רגב פעם אחת העמידו אותה במקום, אני לא מכירה באנשים שמצטערים על זה. אוקיי, רגע, דנה ואחר כך מני. לא, כלום, שימון כל הזמן מציס מסיבות של שמאלנים, זה מעצבן אותי. זה באמת מעצבן. יאללה, מסכים! לא, אני אומר, בעניין הזה, מני, רגע, חברים, לא מכבדים את מני. לא פייר להפיל את כל התקווה על מירי רגב. באמת, בכל זאת, היא עשתה באמת את העברה של חיפה לירושלים, אבל יש לנו פה סיפור מול הפלסטינים, זו מלחמה הסברתית, בינלאומית, וזה שבאמת, כמו ששימון אומר, כל הפיד קפץ ברגע אחד בגלל שזה מירי רגב, להפיל עליה את זה בכל הכוח, ולא משנה, לא משנה העובדות, אף אחד לא מעלה שום טיעון. את הטיעון הזה שנאמר שם במסיבת עיתונאים שהיו איומים, האיומים במפורש, מה אני יודע מה בני המשפחה של נסי מלחיצים אותו? יש לי שאלה. רגע, יש לי גם שאלה. אני אומרת, אוקיי, זה כבר מאחורינו. עכשיו יש לנו את האירוויזיון על הראש עם כל הכבוד. ועכשיו איגוד השידור האירופי אמר, ואני ישר פונה אליך הערב, שאולי כדאי שהאירוויזיון, שכבר שודר ב-78 מירושלים, בבנייני האומה, יעבור למקום מפלג פחות. פתח תקווה?
דווקא גני תערוכה דרך אגב, אם כבר, או היכל למנורה או מה שזה. אני בעד העניין הזה. אני חושב שהאירוויזיון לא חייב להיות בירושלים. שימו תכין את הארנק בינתיים. דרך אגב, אני אומר יותר מזה. אני מעדיף שזה יהיה בירושלים, אבל לדעתי זה לא צריך להיות ירושלים או לא בכלל. יש מדינת ישראל, המדינה הזאת היא לא רק ירושלים. לא כתוב בשום מקום שהאירוויזיון חייב להיות בירת המדינה. יש לנו גם לא כתוב שאיגוד השידור האירופי הוא יקבע למדינה איפה היא רוצה לארח. אירוויזיונים יתארחו גם לא בערי בירה. אבל לא בגלל שהאיחוד האירופי אמר שסטוקהולם מפלגת ומלמו בסדר. אבל יש בעיה, כי על פי החוק הבינלאומי, ירושלים עדיין לא בירת ישראל, ויש עם זה בעיה, ואני רק רוצה להזכיר לכם שלפני כמה שעות חגגנו פה את העברת השגרירות, או את המשרד של... זה לא בדיוק שגרירות, משרד ושני שולחנות. מאז באמת ירושלים הפכה להיות קונצנזוס לאומי. תודה רבה לך, טראמפ. בואו נצעק פחות, ככל שנצעק פחות... נהיה צנועים, נוריד את הראש, שהכלבים של הפריץ לא יזהו אותנו. אבל ככל שנצעק פחות, כך יש סיכוי שנהיה פחות שניים במחלוקת. מרוב שהכל אצלכם זה על החיים ועל המוות, יש פה רק מוות ושממה. באמת, יש פה רק מוות ושממה. אנחנו חיים באותו מקום? סליחה, מדובר בתחרות של גאים. אנחנו חיים באותו מקום?